אנחנו נמצאים כעת במלחמה. מאות אלפים מגויסים, אלפים נמצאים בעזה, אלפים בקו הגבול בלבנון, בסכנת חיים. יש פסוק אומר, אין עם כלביא יקום ואחרי יתנשא. זה מה שקורה איתנו עכשיו. עם ישראל קם. חשוב לדעת, להתגייסות הזאת יש ערך רוחני עצום. עצום. אנחנו יודעים שבעקדה הייתה מוכנות גם של אברהם וגם של יצחק, כשהוא מבין, כשהוא קולט, מוכנות ללכת על מסירות נפש. כולנו גם יודעים שאברהם ויצחק חזרו שניהם מהעקדה בלי כלום. אבל הייתה פה מוכנות, והמוכנות הזאת היא פתחה שער עצום. יין, כי עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידיך. זה שהייתה לך מוכנות לשלוח את הבן שלך למילואים, לצבא. זה שאתה הלכת למילואים ולצבא. כי ברך וערכך, וארבר בעת זרחה ככוכבי השמיים, וככל אשר על שפת הים, וירש זרחה את שער אויביו, והתברכו בזרחה כל גויי הארץ. יש לך מוכנות? אתה מוכן לוותר על כל היקר, על החיים שלך. אתה מוכן בשביל ערכים יותר גדולים. אין כל בריאה יכולה לעמוד בחיצתן. היום זה מדובר על 400,000. עם ישראל מתגייס. עם ישראל כולו, אתם מבינים מה זה עושה בשמיים? זה פי כמה וכמה מהעקדה. רק צריך לזכור, בהתחלה כתוב, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, שזה מדרגה מעולה. אבל אחרי שאברהם אומר, אם כך, הוא מקריב את העיל, הוא קורא למקום, השם יראה, השם יראה, אומר התרגום, מפרש רש"י, אומר אברהם, ריבונו של עולם, אני זכיתי פה, והשם יראה, השם יראה. אבל כל העולם כולו צריך להגיע למדרגה של העילוי הזה, של הראייה הזאת, של היראה הזאת, של האהבה הזאת. וכשהוא אומר את המשפטים האלה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה מה שאתה רוצה? אתה רוצה להעיר לכל העולם? ניתן לך את הכוח, ניתן לך את העוצמה. ברך וברכך, וארבה הרבה את זרעך, ככוכבי השמיים, ככל אשר על שפת הים. ותנצח את אויביך, וירא זרעך את שער אויביו. ניתן לך את הכוח להשפיע ברכה לכל העולם. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. שולחים על מסירות נפש, גם כשחוזרים הביתה בריאים ושלמים. וזה מה שיקרה, ואנחנו מתפללים שיקרה. נפתחים שערים ענקיים. וזה הזמן לבקש מקדש.